שלום לחן הרצוג, הכלכלן הראשי של פירמת הייעוץ BDO. שלום סוניה. צהריים טובים. פרסמתם היום דוח מיוחד שעוסק במשק הגז הטבעי בישראל וגם בעתודות הגז, ויש פערים מאוד משמעותיים ביניכם לבין ועדת דיין. ממה הם נובעים? אז בואי באמת נבין רגע את המספרים. יש היום לפי דוחות העתודות של חברות הגז שמפורסמות בדוחות הכספיים שלהם כ-1040 BCM של גז שנמצא היום בישראל. היתרי הייצוא, כמה בעצם גז המדינה אישרה לייצא עד היום? 260 BCM כולל העסקה האחרונה של לוויתן. כלומר אנחנו נמצאים במצב שבו מצד אחד יש 1040 BCM של גז, 260 היתרי ייצוא. לפי התחזיות שלנו, הביקוש לגז עד 2060 ואילך, 2062 אפילו, הוא סדר גודל של 650 BCM. כלומר, אנחנו מגיעים לשנת 2062, גם אם לא מצאנו אף גז נוסף באדמה, מה שכנראה לא סביר, מגיעים בעצם עם עודף של 100 BCM. עכשיו תגידי, אוקיי, איך זה מתיישב עם התחזיות של ועדת דיין? אז למעשה מה שוועדת דיין עשתה, לקחה איזשהו תרחיש שמרני, היא עשתה תספורת. למרות שהחברות מדווחות על 1040 BCM, וזה מה שנמצא בדוחות הכספיים שלהם, המבוקרים, עם ביקורת של הרשות לניירות ערך, באה ועדת דיין ואומרת, תראו, נכון שאתם דיווחתם על 1040 BCM, אנחנו מניחים שיש לכם 200 BCM פחות. מחקו בעצם 200 BCM מהעתודות, למה בעצם זה קורה? 200 BCM פחות. ורק חשוב שאני גם אציין עבור הצופים שלנו, שאתם ב-BDO גם נותנים ייעוץ לחברות הגז, היה לי חשוב לציין את זה. אז למה בעצם אתה אומר שבוועדת דיין מחקו 200 BCM? אז בעצם מה שוועדת דיין לקחה איזושהי תחזית הרבה יותר שמרנית, שבאה ואמרה, אנחנו מנתחים מצב שבו אין, או שיהיו 200 BCM פחות מהצפוי. במצב כזה בעצם באים ואומרים, אם יהיה פחות גז, וניכשל ביעדי האנרגיות המתחדשות, וגם לא נעצור בעצם, נמשיך לתת הסכמי מכסות ייצוא נוספים מעבר למכסה הזאת, יכול להיות שנגיע לבעיה. אז זה תרחיש רגישות, זה לא הבסיס. בבסיס אנחנו צריכים לבוא ולהגיד, וזה בעצם מה שהדוח הזה בא ואומר. בואו נראה רגע את תמונת המצב כפי שהיא היום, כפי שאנחנו יודעים אותה היום. בואו נשאל את עצמנו, שוב, הביטחון האנרגטי מאוד חשוב, ולכן צריך כל הזמן לשאול את עצמנו איך אנחנו נערכים גם למקרי קיצון, גם למקרים שבסופו של דבר יתברר שהגז שאנחנו רואים אותו היום, לפי דוחות העתודות, לא יהיה גבוה כל כך. אבל לשם כך באמת המדינה גם שמרה את הגמישות בהסכמי הייצוא, באישור הסכמי הייצוא, לבוא ולהגיד, אם אנחנו נראה לאורך השנים שהכמויות פוחתות או שהביקוש גדל, יש לנו גם למדינה גם את היכולת להפחית את כמויות הייצוא. כן, בדוח שלכם התייחסתם גם למתווה הגז, ואנחנו מציינים השנה עשור למתווה הגז. מה תוכל להרחיב לנו על כך, על איזו מהפכה עבר משק האנרגיה הישראלי, מאז שבעצם חוקק מתווה הגז? אז נכון, אנחנו נמצאים 10 שנים לאחר מתווה הגז, ואנחנו כולנו זוכרים את החששות שהיו בציבור ערב היציאה למתווה, האם הגז יפותח, האם הגז יישאר באדמה, האם יהיה ייצוא, האם המחירים ירדו, ובסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים היום 10 שנים אחרי, אני חושב שהתוצאות הן באמת מרשימות מבחינת הכלכלה הישראלית. קודם כל, אנחנו נהנים מביטחון אנרגטי, כי אנחנו נמצאים היום במציאות שבו ממאגר אחד מפותח יש לנו 3 מאגרים, ואת התרומה של הביטחון האנרגטי הזה ראינו היטב במלחמה, כאשר גם במצבי קיצון שהושבת מאגר אחד ואפילו 2 מאגרים, אנחנו כאזרחים המשכנו ליהנות מאספקת חשמל סדירה, רציפה, במחירים שהם חצי מהמחירים באירופה. מחירי החשמל בישראל, גם מחירי הגז בישראל, הם חצי מהמחירים באירופה, ולכן אנחנו כצרכנים נהנינו מפירות המתווה 3 פעמים. פעם אחת ביוקר המחיה, המחירים שלנו חצי מהמחירים באירופה. פעם שנייה בביטחון אנרגטי, ראינו מה קרה לאירופאים במלחמה באוקראינה, שהיו במשבר אנרגטי כיוון שהם היו תלויים בדיוק, אז זה בעצם גם מה שמסביר את העלייה במחירי הגז באירופה. נכון, העלייה במחירי הגז באירופה היא בין היתר תוצאה כמובן של העובדה שאירופה לא פיתחה עצמאות אנרגטית והייתה תלויה ביבוא. שוב, אנחנו נהנים כאן גם מנושא הגיאופוליטי, כי אנחנו נמצאים במצב שחלק מהיציבות הגיאופוליטית, שאנחנו יצואנים משמעותיים לשכנותינו, למצרים ולירדן, וללא ספק זה מייצר יציבות. אבל מעבר לכל הדברים האלה, בעצם אנחנו נמצאים במצב שבו הצרכן נהנה פעמיים, גם מהוזלה במחירי הגז וגם מהכנסות המדינה. בסופו של דבר הכנסות המדינה מגז טבעי כבר הגיעו לסדר גודל של 30 מיליארד שקלים,
וכשאנחנו מסתכלים קדימה ומעריכים את היקף ההכנסות העתידיות של המדינה, והנתונים האלה תואמים גם את התחזיות של משרד האוצר ושל רשות המיסים, אנחנו רואים סדר גודל של 470 מיליארד שקל, הכנסות מדינה לאורך תקופת חיי המאגרים, שבעצם ייכנסו לכיס שלנו. עכשיו תבינו מה זה אומר מבחינת הדורות הבאים, 470 מיליארד שקל, בכסף הזה אנחנו יכולים ללכת, זה שווה ערך לעלות של הקמת אנרגיות מתחדשות או טכנולוגיה גרעינית, בהיקף של פי 2 מהצריכה המקומית היום. בעצם אנחנו משאירים לדורות הבאים שלנו את העצמאות הכלכלית, לא להיות תלויים יותר בעתיד באנרגיות מתכלות, אלא לעבור למקורות אנרגיה ירוקים ותחליפיים, בלי עלייה ביוקר המחיה. חן הרצוג, תודה רבה. הכלכלן הראשי של פירמת הייעוץ BDO, תודה רבה על הדברים האלה.